בוקר טוב חברים יקרים, אנחנו ממשיכים רגשות מורידים ורגשות מעצימים. עכשיו אנחנו ברגש האשמה. מהו רגש האשמה? עשיתי משהו, פגעתי במישהו, ועכשיו אני מתחיל לאכול את עצמי. או שכחתי לעשות משהו, או שלא הספקתי לעשות משהו, ואז אני מתחיל לאכול את עצמי. איזה רגש מעצים יכול לבוא מול רגש אשמה? הרגש הוא ביטחון עצמי. איך זה מתחבר? ברגע שאנחנו מרגישים אשמה, אנחנו פשוט מאוד אוכלים את עצמנו, ומתחילים להכות את עצמנו. כשאני לוקח על עצמי ביטחון עצמי, meaning אני לוקח על עצמי אחריות. כשאני לוקח אחריות על עצמי, אני יכול לתקן, אני יכול לסדר. אם פגעתי במישהו, אני יכול ללכת לבקש סליחה. או אני יכול ללמוד מהטעות של מה שעשיתי. וזה הופך את הרגש של האשמה למורה דרך, למצפן. זאת אומרת, עשיתי משהו, ואז אני אומר, רגע, במה פגעתי? פגעתי בערכים שאני חי לפיהם. אם פגעתי במישהו, אני לא מתכוון לפגוע חלילה וחס, נכון? אז פגעתי. אז מה אני יכול לעשות? אני יכול לקחת על עצמי ביטחון עצמי, ללכת אליו או אליה, להגיד לה, אשתי היקרה, חברי היקר, פלוני, אלמוני, חטאתי, אביתי, פשעתי, פגעתי בך. מה זה מראה פה? הוא מראה פה על גדולה, צריך להיות ביטחון עצמי, כדי ללכת ולבקש סליחה ממישהו שפגעתי בו. כי אני לוקח את הרגש של האשמה, ואני עושה איתו פעולה, הוא לימד אותי משהו, ואז אני הופך אותו לביטחון עצמי. אז, next time, שקורה לנו איזה משהו, פגענו במישהו, או שעשינו איזה משהו שאנחנו מצטערים עליו, ואז אנחנו מתחילים לאכול את עצמנו. בואו נעצור ונלמד, מה אני יכול לתקן, מה אני יכול לעשות, על מנת לתקן את המצב. אם לא לאז, מה שהיה, לאבא. אוקיי, אני יכול לדעת, יש דברים שאי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה, אבל לאבא איך אני אלמד להתנהג, לקחת על עצמי אחריות, בי פרו-אקטיבי, לא ריאקטיבי, ריאקטיבי מאשים את כל העולם סביבו, פרו-אקטיבי לוקח על עצמו אחריות, ומוביל את עצמו לפעולה מחודשת, פעולה יותר טובה, אחרי לימוד של מה שקורה, ואז האשמה דועכת, אנחנו לא צריכים לאכול את עצמנו, ולהאשים את עצמנו על כל דבר, לקחנו, למדנו, המשכנו הלאה, יום נעים ומעצים.